אבא שלו, תשימו לב מה שהוא אומר. עד שהוא גיל אתם חתמימים, על מה הוא חשב? על הקודש ברוך הוא כל הזמן. התחיל ללמוד חסידס, תסתכל על הירידה שלו. על מה הוא חושב? על עצמו כל הזמן. אז הילד נתן לאבא שלו להתאושש, ואני אגיד לך, אסביר לך, לא הבנת מה שאני אמרתי. עכשיו אני אסביר לך. עד שלמדתי חסידס, אתם חתמימים. שאני קיים זה דובר בור. זה המציאות שלי קיימת. מה הדיג אותי כל הזמן ומה המחשבה שלי הייתה כל הזמן? אם הקודש ברוך הוא קיים. זה הדיג אותי כל הזמן. אבל עצמי זה דובר בור זה קיים. התחלתי ללמוד חסידס. הקודש ברוך הוא קיים זה בוודאי. עכשיו מה שמדאיג אותי אם המציאות שלי קיימת, אם אני קיים. חסידס גורם את ביטול במציאות. זה כבר... עכשיו אבא שלי הבין מה שילד רוצה להגיד, מה התווסף אצלו בתום חתמים. זה... הקודש ברוך הוא זה... זה קיים. אני, עכשיו אני קיים, באמת אני קיים, זה באמת זה מציאות אמיתית או לא אמיתית, זה מדהיג אותי קצת. עכשיו בוא נחזור לשאלה, אנחנו שאלנו, אבל שם טוב נכנס להיכל המשיח, ששאל את אבל שם טוב אמס היקוסימה. למה אבא שם טוב לא אמר לו אבא שישרו? את יודע למה אבא שם טוב לא אמר? בעצם הוא אומר לו אבא שישרו. עוד מעט אני אשביר לך, אבא שם טוב עונה לו אבא שישרו. אבל אבא שם טוב, מלך המשיח נותן תשובה מושלמת. את יודע, לפעמים אנחנו נמצאים ב... ריקר זה לא כל כך בחבד, באירועים, כל מיני אירועים, אתה... שמי דרשות, אנשים מדברים. אז תחשוב, אדם מדבר מדף תשובתון. עכשיו חיידי שאלה, מדף תשובתון, צריך לעשות תשובה. מישהו יודע מה שאני מתכוון עכשיו? אף אחד לא יודע. מדף תשובתון. מישהו... אמרתי משהו עכשיו מדף תשובתון? נדמה לי לא. למה לא אמרתי? תגיד משהו, תגיד, צריכים להתפלל במניין, צריכים חווי שבועות, צריכים להיזהר בלושן הורא, תגיד משהו. אל תזרוק משפטים, מדף תשוב אותו. אותו דבר בחב"ד, לא מדף הומן אבא שישרול, אמרתי משהו עכשיו? לא אמרתי כלום. תגיד משהו, מה זה אבא שישרול? לעזור ליהודי בשידוכים, לתת לו גמח. לדאוג שיהיה לו אוכל בבית, לא יודע, תגיד משהו, תוריד את זה במילים, במילים, אל תזרוק סיסמאות. כי האדם שומע סיסמה, זה לא, הוא לא מתחבר לזה. מה, איך הוא יתחבר לזה? לא, שמעתי מדף תשובתו, אני לא יודע מה זה בכלל. תדבר פרוטים, זה נקרא להוריד את הדברים למעשה, המעשה הוא יקר. אבל שם טוב שנכנס שואל להם ישראל קוסימר, אז את יודע מה שמלך המשיח ענה לו? אבא שישרו בוודאי יבוא באבא שישרו, אבל אבא שישרו רק יהיה כשיפוץ ממני זכר חוצה. לא זה, לא זה. לא, זה וזה. הוא לא ענה לו אבא שישרו בכוונה. לא בגלל שהוא שולל אבא שישרו. הוא רוצה להגיד לנו איך אנחנו נגיע לאבא שישרו. כשאנחנו נגיע לאבא שישרו, יש אבא שישרו רק תנאי אחד. יכול להיות אבא שישרו. וכשיפוץ מי נסך החוצה. שמדו חסידס. כי חסידס גורם לביטול במציאות. שום ספר בעולם לא גורם לאדם ביטול במציאות. אדרבה. זה רק מוסיף לו למציאות שלו. הרי אנחנו צריכים להגיע לביטל במציאות, ונבט המציאות גדול יעשה.
כפי אנחנו צריכים להמחיש לך את זה. שאנחנו רואים שהוא נהפך להיות מציאות יותר גדולה. אבל חסידס לא יכול להיות מציאות כאלה יסר. אני זוכר, אחרי טוב שנון דלת, אני הלכתי עם המנדל פוטפס. אז היה, מנדל פוטפס נפטר טוב שנון היי, שנה אחרי גימו תמס. ואני שאלתי את רב מנדל, בושבת זין, מה יהיה עם אבא שישרו? היה אז רייבניש, היה אז אחרי גימו תמס, עדיין לא היה. היה יותר גרוע מהיום, היום כבר שקט יחסית. אז היה... זה אומר לי, מה אתה רוצה ממני? יש לי פתרון איך יהיה בשרו. שכולם יהיו מדוכסידס, כך הוא אמר לי. שכולם יהיו מדוכסידס. ואני מסתכל אליו. מסתכל אליו. הוא מתחיל לקרוא את המחשבה שלי, כאילו... אוקיי, מחר כל אנש הולכים ללמוד חסידס מחר בבוקר. ממחר בבוקר המנדל אמר שכולם ללמוד חסידס. יש לך איזה פתרון יותר מעשית, פרקטי? ככה אני חשבתי, בית מעשה. לא אמרתי לו את זה, לא רציתי להסתבך איתו. אז לא אמרתי לו, שאלתי לעצמי, תתקל על המנדל. אני שואל אותו מה הפתרון של אבא שלו שכולם ללמדו חסידס. הלוואי, מישהו נגד זה. אבל זה הולך להיות ככה שכולם יקומו מחר בבוקר ויקחו ספרי המשכם ויומנת חסידס. אחרי זה הוא גומר איתי, הוא רואה שאני קצת שותק והיה רגע של שתיקה, אז הוא אומר לי ככה, אברהם שמו, תהוסטן אנדרייצה? תגיד. עכשיו הוא זורק את זה אליי, יש לך פתרון אחר? תגיד. אז כמובן לא אמרתי שאני... אבל חשבתי אחרי זה, אם היינו מקבלים את העצה הזו שכולם ילמדו חסידות. הפתרון היחידי של המנדל ראה למצב, שכולם ילמדו חסידות. והוא לא צודק. כשלומדים חסידות, אי אפשר לשנוא יהודי. חסידות שיידן שאני הכרתי לא יהיו בעלי מחלוקת. זה לא נדבק. זה לא מסתדר. אם הוא בעל מחלוקת, סימן שלא לומד חסידות. אי אפשר. זה היה הפתרון של המנדל. שכולם ילמדו חסידות. אבל בעצם, זה הפתרון של מלך המשיח נתן אבא שם טוב. על אמס איקוסי מר. עם כל הדברים, כל הפתרונות שיש, לא מצא את הנקודה של יפוץ ומניסח וחיצה. שילמדו חסידות. שילומדים חסידות, זה צדוקי אחרת. הכל אחר. לא צריך להיכנס לפרוטים. הבעיה לפעמים, אדם שיש לו כאב שיניים, נכנס לרופא שיניים. אז הוא רואה שיש איזה חור, סותם את החור. אתה חושב שהוא פותר לך את הבעיה שזה בזה שהוא סתם לך את החור? בכלל לא. בדידיה ועובדה, אני אומר לך, בכלל לא. למה הוא לא פותר את הבעיה? כי אתה צריך טיפול שורש. והסתימה הזאת זה פשוט סתם לתת תרומה לרופא שיניים. זה הכל. זה לא פותר את הבעיה. כי למה? כי לא הגעת לשורש. ברגע שאתה תגיע לשורש, אז שיסתום לך את החול, אז הוא ילך. חסידס מגיע לשורש. חסידס לא מטפל בסתימת חורים. זה
במקומות אחרים, לומדים דברים אחרים, הם מטפלים בסתימת חורים. סיס מטפל בשורש. פעם עם שילוך סידס לכלב שנובח. אז מה עושים? יש עצה פשוטה. אנחנו קונים משהו, ושמים לו על הפה, ובמילא הוא לא נובח. פתרת את הבעיה של הכלב? לא. ודאי, מה, הוא לא נובח. הוא לא מזיק. הוא לא יכול. אבל לא פתרת את הבעיה. הכלב הזה נשאר כלב מזיק. מה עושים על מנס לפתור את הבעיה? תלמד את הכלב להיות כלב טוב. אז אתה פתרת את הבעיה. סידס מתעסק בשורש של הבעיה. כשאנחנו מתעסקים בשורש, כולם מדברים על אבא שישרו. סידס הרי לא בא לעולם לחדש לנו אבא שישרו. אם אתה תגיד את זה לאיזו מסנגיד, שהיסוד של סידס, אם הוא לא מבין מה שאתה מדבר, הוא בכלל לא יבין מה שאתה באמת מדבר. אל תגיד לו שיסוד סוכסידס זה אבס ישראל. ואתה זאת אומרת, שכוייך, היסוד של התורה זה אבס ישראל. לא סוכסידס. וידך פירושו. כך אומרים חסל, ואהבת ריח כמוך, הוא אמר לבקי, וזה כל גולדה בתאירה. אז מה פירושו? יסוד סוכסידס זה אבס ישראל? יסוד של התורה זה לאבס ישראל. ואהבת ריח כמוך, כתוב בפרשת קדושים. ומויני המצווה סלמבה מונה את זה כמצווה מן התורה. אז מה, חסידס פה בא לחדש לנו אבס ישראל? כאילו שזה לא קיים? זה רק בחב"ד קיים אבס ישראל, לא קיים באחרים אבס ישראל. כי זה חידוש של חסידס. אז כשלומדים פרק למד בייס, תבינו מה הכוונה. האדמו"ר הזקן לא חידש בפרק למד בייס בתניא על מצווה חדשה, זה נקרא אבס ישראל. מה שחסידס כן חידש, איך לקיים את המצווה, איך לבצע את המצווה. הרי כולנו יודעים על אבס ישראל, אבל כמה אבס ישראל ישנה? כמה אצל כולם? כמה ישנו? היום, תשימו לב, זה לא כמו בדורות הקודמים. מה בדורות הקודמים? אפילו בדור שלנו. היום יש מלאקטים לדוריסאים, גם בחב"ד, בני הקוטם בסויכם. מלאקטים לדוריסאים. אז היום בשוק יש מלאקטים על אבס ישראל, על לושן הרע. לא הפסידו מדרש, אף ארבורפן החז"ל. לקטו מכל התורה כולה על הנושא. בדורות הקודמים לא היה כזה דבר. היה ספר ליקט את כל על אבס ישראל. אז אני שואל שאלה, האם יש אבס ישראל היום יותר ממה שדוריס הקודמים? הרי יש ליקוט על אבס ישראל. יש לך 300 עמודים על הנושא. בחב"ד, כמה יש על הנושא של אבס ישראל? היה כאלו דברים בזמן האדמו"ר הזקן? כי זה שפע על הנושא? יש לנו יותר אבס ישראל מחסידי האדמו"ר הזקן? בגלל שיש לנו את השפע? גם בחסידס יש את השפע, גם בניגלה את השפע. אבל הם למדו חסידס. אין שאלה איך היה להם אבס ישראל, כי למדו חסידס. הפתרון זה ללמוד חסידס. זה שאנחנו נקרא ספרים, הפתרון זה ללמוד חסידס. חיים, חיים. חיים, אני רואה.